הגמרא מספרת סיפור מדהים על שני אנשים יהודים חכמים שנשבו בשבי של גוי, ובזכות החוכמה שלהם הוא החליט לשחרר אותם. מה הם עשו? איזה תרגיל? איזה חוכמה הם הראו לו? בואו נראה את הגמרא במסכת סנהדרין דף קד עמוד א. תנו רבנן שהשיעור יהיה לעילוי נשמת סבי מוירי רב שלמה בן רבי יוינה. תנו רבנן מה עשו בשני בני דודים שנשבו בהר הכרמל? שני אנשים נשבו, נפלו לשבי, גלעד שליט נפל לשבי. גם שני הבני אדם, אותם יהודים, נפלו בהר השבי. בוא יואש אבא ממהלך אחריהם, ההוא ששבע אותם הולך אחריהם, מסתכל טוב, קשר אותם טוב, אומר הולך אחריהם. אומר איך עוד מנהל לחביר, או אחד מהיהודים אומר אל השני, גומל שמהלכת לפנינו, אמרו מקדימה, מקדימה, איזה גמל שהולך שמה. אז הוא אומר לשני, תשמע, הוא, הגמל הזה הוא כנראה לא רואה טוב, כי ההוא הלך, הגמל הלך קילומטר לפניהם. עכשיו, יושב ההוא ששבע אותם ולא מבין, איך הם יודעים קילומטר לפני זה שהגמל הזה לא רואה בעין אחד? טוב, אחרי זה הם רואים עוד דבר, הוא תאונו שתנו, ידוס אחס של יין, אחס של שמן. יש לו, למעשה, הגמל הזה סוחב על עצמו גם שמן וגם יין, משני הצדדים. ושני בני אדם המנהיגים הוא ישראל, איך עוד ישראל ואיך עוד נוכי, יש שם שני בני אדם שולחים. שולחים, הרי זה היה קילומטר לפני זה, איך הם יכלו לזהות אם זה יהודי, זה גוי, מה יש להם משקפיים, יש להם טלסקופ, יש להם, איך אומרים, משקפת מיוחדת, אז לא היה לפני 2000 שנה. טוב, אומר להם שבא, יקשה או עירף. עם כשעירף, אתם היהודים, עם כשעירף, מאין אתם יודעים? איך אתם יודעים שהגמל עיוור? איך אתם יודעים שהוא נושא יין ושמן? ואיך אתם יודעים שיש שם אחד יהודי ואחד גוי? אז אומר לו, מאוד פשוט, גומל, גומל מהסובים של לפונה, מצד שאירו יאו יחלס, מצד שאירו יאו יחלס, הם רואים שהגמל אוכל רק מצד אחד. לצורך הדוגמה נגיד מצד ימין. למה היא דווקא אוכלת מצד ימין? בדרך כלל הגמל אוכלת גם מצד ימין, גם מצד שמאל, אז כנראה שבעין אחת היא לא רואה, אז היא אוכלת רק מהצד שהיא רואה. טוב, הוא שומע. אחרי זה שתי נוידס של יין, הוא ראה שיש שם שתי בקבוקים או שתי כאלה חביות של יין, אחד של שמן. איך אתם יודעים שזה אחד של יין, אחד של שמן? אז הם אומרים של יין מטפטף ושקיעה. אנחנו רואים כאן, בינתיים אנחנו רואים שזה קצת מטפטף בדרך, ואנחנו רואים שהיין מטפטף, ויש טיפות שלא מטפטפות, שלא שוקות, אלא הן נשארות כאילו צפים, צפים למעלה. אנחנו מבינים שיש שם אחד יין ואחד שמן. אבל ששני בני אדם המנהיגים הוא ישראל, איך עוד נוחי ואיך עוד ישראל, איך אתם יודעים ששני בני אדם שם הם לא שני גויים, אולי שני יהודים? איך אתם יודעים שיש אחד יהודי אחד גוי? אז הוא אמר להם, הם אמרו ככה, אנחנו רואים שהם היו צריכים לשירותים להתפנות, כמו שאומרים, אז אחד נפנה לצדדים, אחד נפנה בדרך, אחד ככה באמצע הדרך עומד וסליחה שאומרך ומתפנה, ואחד הולך בפינה באיזה מקום בצניות ומתפנה. אז הם הבינו שהגוי לא מחפש צניות, אבל היהודי הולך בצד, רודף אחרי, הוא מוצא בדברי, ממש רודף קדימה, רצה לבדוק אם באמת כל הנתונים שהם אמרו לו זה נכון. ואז הוא מוצא כדברי, בוא ונשוקון על ראשון, אותו שבי, אותו בן אדם שלקח אותם לשבועים, נשק אותם על ראשם והביאו לביסוי, ועושו להם סעודו גדוי לו. והוא יאמר כי לפניהם עשה להם סעודה וממש רקד. הוא אמר, ברוך שבוחר בזרוי של אברום ולא שם להם מחוכמו זה. איזה זרע של אברום, איזה חוכמה הקדוש ברוך הוא נתן לעם היהודי. ובכל מקום שהם הולכים נסים סורים לאדוני, ופתורם והולכו לבותינו שולעים. אז בזכות זה, בזכות זה ששלושת החיילים שהיום, שנחטפו ביום שישי, או ביום חמישי, איך אומרים, שיצאו גם, יצאו מהשבי.